שלום, פרופסור אהוד מנור. שלום אורי, אתה יכול גם לקרוא לי אודי, זה בסדר, גם אני מתבלבל, הכל טוב. כן. אני משתעשע מהעובדה שקוראים לי אהוד מנור, ויש אנשים, אתה לא תאמין, ששואלים אם היינו אחים. כן, אני אומר, נו, איך ההורים שלנו היו כל כך נרגשים שנתנו לו את אותו שם לשני ילדים. אין שום קשר, אבל אני גאה להיות, להחזיק בשם של האיש הנחמד הוא. כן. כן. אז אנחנו החלטנו לשוחח על, נקרא לזה, סדרת הרצאות שנתת וספר שחיברת, על כן. העימות בין הציונות לבין הלאומיות הפלסטינית. ואנחנו בפגישה הראשונה הקודמת דיברנו על הציונות, על ראשיתה של הציונות, והיום נדבר על תחילת או התפתחות הלאומיות הפלסטינית. בבקשה. כן, אז קודם כל חשוב לי לגבי השם של הספר, לא בשביל חלילה לעשות שיווק, אלא כדי לחדד שם את ההיגיון שבחרתי בשם של הספר, קראתי לו הסכסוך הפלסטיני. רוצה לומר שהסכסוך קיים בגלל שהפלסטינים רוצים שיהיה סכסוך. ומנקודת מבט יהודית יש רק דרך אחת לפתור את הסכסוך, זה פשוט להעלים את היהודים, או על ידי זה שמתבטלת לאומיותם, לכן הקדשנו את הפרק הראשון ללאומיות היהודית, לציונות, או כמובן בסוג של מלחמת שמד, או בתוכניות של מנהיגים פלסטינים בני זמננו, של הדורות האחרונים, פשוט לבטל את אופייה של ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, ולהפוך אותה למה שמכונה באופן משעשע, מדינת כל אזרחיה. הרי אין מדינה שהיא לא מדינת אזרחיה, וכל ההבדל בין דרום קוריאה לצפון קוריאה היא היחס בין המדינה לאזרחים. אבל אין מדינה שהיא לא מדינת אזרחיה, ומצופה במדינה דמוקרטית שהאזרחים הם בעלי הבית של המדינה, דרך הנציגים, דרך הבחירות, ולא להפך. אבל ההנגדה הזאת שתקעו לנו בראש לפני בערך 30 ו-40 שנה, וזה הפך להיות למין חוכמה כזאת, כן, שאנחנו צריכים לדוש בה, האם אנחנו רוצים מדינה יהודית או מדינת כל אזרחיה, כאילו שיש ניגוד. ובכן, זאת הדרך השלישית לפתור את הסכסוך. כן? הדרך הרביעית, כמובן, שהפלסטינים יאספו את עצמם, יבינו שכשם שלהם יש זכות הגדרה עצמית, יש גם לאירים וליפנים ולאוזבקים, ולכן במשתמע גם ליהודים, ומאותו רגע, ברגע שהם יכירו בזכות קיומם של יהודים להגדרה עצמית בארצם, ממילא ייפטר הסכסוך, ואז השאלה של גבולות, וכיוצא באלו כמובן שאלה משנית. ובכן, כל הדבר הזה בשביל מה שיקרא לסמן את הנקודת מוצא, שהיא גם נקודת סיום, שביחס אליה אפשר למדוד את הדברים שלי, ככה לא צריך לנחש אם אני ציוני, אנטי ציוני, פוסט ציוני, שמאלני, ימני, דג מלוח או כל דבר אחר, כל תווית אחרת שלכאורה פותרת את הבעיות. אנשים חושבים שאם הם יסמנו אנשים בתוויות, אז יפתור להם את הבעיה. כן, רק היום קראתי איזה מאמר מלומד של איזה הוגת דעות יהודיה ממקסיקו, שהסבירה שכל הבעיה נובעת מכך שאנחנו מתעקשים על המושג ציונות, שהרי הציונות כבר הגשימה את עצמה ב-1948, ולכן כל הוויכוח היום בין ציונים, אנטי ציונים, פוסט ציונים, הוא ויכוח מיותר, כי הוא בעצם מסיט את תשומת הלב מהדבר האמיתי, שזה לעשות שלום עם עזה. ברגע שנפסיק לדבר על ציונות, ממילא יהיה שלום עם עזה. ובכן, האנשים האלו שממשיכים, רבים האנשים שחושבים שבאמצעות תוויות אפשר לפתור הכל, ואני מאלו ששייכים לאלו שחושבים שקודם כל בשביל לפתור בעיות צריך להבין אותם, ולא תמיד יש לבעיות פתרונות. ובכן, אני דווקא רוצה להתחיל, אורי, מדברים שאתה אמרת. אני שמעתי אותך ברוב קשב באחת ההרצאות אולי המהפכות הקרביים העוצמתיות ביותר. זה כמובן עניין סובייקטיבי, הסופרלטיב שאמרתי, אבל בלי שום ספק נושא חשוב מעין כמותו זה הטבח שלא היה בדיר יאסין. ואתה במהלך, בשיאו של ההסבר שלך, של ההיסטוריה, של אותו קרב, אם אני זוכר טוב את התאריך, 9 באפריל 1948, במקביל לקרב של משמר העמק, בכלל תקופה קריטית במלחמה ההיא, ובכן, אתה אמרת שם דבר מאוד מאוד מעניין, שמסיבות פוליטיות,
הפלילו או הטילו דופי, או איך לא, אני משתמש בו בשפה מכובסת, כן, העלילו, פשוטו כמשמעו, על האצל ועל הלחי שהם ערכו טבח, וזה קשור לקונגרס שהיא ועידה ציונית שהתכנסה באותו זמן. ואז אתה אמרת דבר מרתק וממנו אני רוצה להמשיך, כי כל העניין של דיר יאסין אנחנו נעזוב אותו כרגע, אני רק רוצה למנף, כמו שנהוג לומר היום, טענה אחת שלך שהיא טענה חשובה מעין כמותה, שהיא רלוונטית לנושא של הפרק שלנו. אתה אמרת שמה, שבין השאר מאיר פעיל, מה שנקרא באותה הזדמנות שהוא מפליל את האצל ואת הלחי בטבח שלא היה, כן, הוא בעצם מייסד את הלאומיות הערבית, מכיוון שעד עוד לא אותו רגע מדובר באוסף של, נקרא לזה, פירורי הנהגה, זה כבר מילים שלי, לא מילים שלך, אבל הטענה היא הטענה שלך, שבעצם אורי, אני אומר, מאיר פעיל באמצעות כך שהוא מייצר את אותו מיתוס של טבח בדיר יאסין, שעד היום משתמשים בו, הוא למעשה חולל את הלאומיות הפלסטינית. עכשיו, נקודה. עכשיו, אין לי שום ספק שאתה לא לגמרי מתכוון למה שאמרת, שבתשעה באפריל 48 פתאום קם אדם והרגיש שהוא העם, והוא עם פלסטיני והתחיל ללכת. יש לזה שורשים. רגע, אבל... אני רוצה להעיר הערה. כן, אוקיי. הקשבת להרצאה, אבל אני פרסמתי באנגלית ספר על הנושא הזה. לא, לא, בסדר גמור. נו, יש ספר באנגלית ששמו על היווצרות, ואני אומר את זה בעברית, היווצרות האומה הפלסטינית על ידי עלילת הדם בדיר יאסין. מצוין. אז למה אני רוצה למנף את הטענה הזאת? מכיוון שהוויכוח על קיומו של עם פלסטיני הוא ויכוח שכנראה לא יסתיים לעולם. אני לא יודע מה זה לעולם, אבל השורשים שלו, אפשר למצוא אותם, הוויכוח, כן, אם בכלל יש עם פלסטיני, אפשר להתחיל מאתמול, ממחר בבוקר, אני מוכן להמר שמחר בבוקר עדיין יהיו אנשים שיגידו, אין, כולל דרך אגב ערבים, שיגידו שאין בכלל דבר כזה עם פלסטיני. כן, אנחנו יודעים, כולנו יודעים לצטט שני מכמנים שהופיעו ביוטיוב בשנים האחרונות. פעם אחת זה איזו אמירה של עזמי בשארה, שאמר במפורש שזאת המצאה, אין דבר כזה עם פלסטיני, ויש יוטיוב עוד יותר, אני חושב שכבר הוריד אותו מהרשת, אבל היו שנים ארוכות הוא הופיע, שרואים שם איזה איש חמאס מתראיין בטלוויזיה המצרית, וכועס על המצרים שהם לא עוזרים מספיק לחמאס, מכיוון שהוא אומר, מי זה אנחנו הפלסטינים? אנחנו באנו ממצרים, אנחנו באנו מסעודיה, ואנחנו מתחיל להזכיר שמות. זאת אומרת, הוא אומר בצורה, כאילו מנקודת מבט פוליטית מנוגדת לזו של עזמי בשארה. עזמי בשארה כמובן ידוע במחוזותינו כפרוגרסיב, בן אדם נאור, הוא כתב ספר על הנאורות. לעומת זאת, החמאס זה כנופיה של ברברים. אז הברבר והנאור אומרים אותו דבר, שאין דבר כזה עם פלסטיני. ואתה אומר דבר דומה, שעד 48 אפשר להגיד שאין עם פלסטיני, וויכוח לגבי קיומו של עם פלסטיני הוא ויכוח פתוח, אני לא מתכוון... אני רוצה להוסיף פה. כן. מה שאני אומר במדויק, שמיתוס דיר יאסין הוא מיתוס מכונן בהיווצרות האומה הפלסטינית, אבל כמו שיציאת מצרים, אבל יציאת מצרים זה הרבה אחרי אברהם אבינו. זאת אומרת, זה לא ממש ממש ההתחלה, אבל פה אני רוצה להוסיף דבר שלא אמרתי עד עכשיו, אז הגיע גם להגיד פעם ראשונה, שטבח שיבה באוקטובר זה גם מיתוס מכונן, וזה גם יש לו את הפוטנציאל להיות מיתוס מכונן, ולא מעט אנשים אפילו כותבים שסינואר הולך להיות סלאח א-דין המודרני. זאת אומרת, גם זה משהו מכונן שיוצר אומה, כי יש בכלל תפיסה בלאומיות שבשביל שתיווצר לאומיות צריך מיתוס מכונן, שסביבו נגיד התאחדו התובנות והתודעות של אלה שהולכים להיות אומה. בסדר, אז אני בתור, נקרא לזה, היסטוריון שמנסה, שקם בבוקר בידיעה שכל יום שעובר וכל ספר שאני קורא, אני יודע טיפ טיפה פחות, ולכן אני פחות
נוטה לקבוע מסמרות, אז אני אנסח את מה שאתה אומר בצורה שנוחה לי, כן? כמובן שזה מה שנקרא, אני מרים לעצמי להנחתה, אני זורק את החץ ומסמן לעצמי את העיגולים, כי אתה רואה, אני גם נוקט באירוניה עצמית, ובכן, אני אומר שאומה או לאום, לא מספיק המיתוסים, צריך עוד כמה תנאים, כמו למשל שפה, ושם קשרים, קשרי שערות ותרבות, כמו שקראו לזה חוקרי הלאומיות, שהזכרתי שבוע שעבר, בפעם שעברה, יעקובסון ועזר גת, ויש כמובן אחרים, אנטוני סמית ורשימה ארוכה, ולפני זה לא חשוב, לא ניכנס לכל התיאוריה, אבל אין שום ספק שמיתוס, למיתוס יש תפקיד חשוב מאוד. אז מה אני אגיד על המיתוס של השבעה באוקטובר, או על המיתוס של התשעה באפריל 48, שהם מצטרפים למשהו שהוא קיים, ואפשר להגיד שהם נותנים לו איזשהו פוש, איזושהי דחיפה, לכיוון של ההתגבשות של משהו היולי יותר שהתקיים לפני זה. הרי מנקודת המבט הזאת של הדרמה הגדולה, הרי טבח זה דרמה, בין טבח שהיה ב-7 באוקטובר, או טבח שלא היה ב-9 באפריל 48, לאו דווקא טבח, גם אירוע, זאת אומרת, כל אירוע אלים, לצורך העניין, מלחמה, קרב, גם במקרה שלנו, כן, הדבר הזה הוא תל חי, למשל, לא משנה מה בדיוק היה שם, ומה היו הנסיבות, אין שום ספק שהדבר הזה הפך להיות נקודת ייחוס, או השומר, או בר גיורא, או להבדיל, אלטלנה, או להבדיל, מבצע צניחה במיתלה, זה לא חשוב, אפשר לא נכנס פה לכל הדוגמאות, כי איזה דוגמה רציתי לתת, שמתבקשת באופן טבעי לחלוטין, זה האירוע עם עזעדין אל-קסאם ב-1935, שגם הוא נחשב בעיני חוקרי הלאומית הפלסטינית, כנקודת ייחוס חשובה מאוד, וכמובן נזכיר בנקודות ייחוס, ואני הולך עכשיו אחורה, כי אני רוצה ללכת אחורה, כן, יש היסטוריון ישראלי שאני מאוד מעריך, הלל כהן, שכתב ספר שנקרא 1929, שנת האפס. כן? ברגע שאתה אומר על משהו שהוא שנת האפס, אתה בהכרח אומר שכל מה שקרה לפניו, או שלא חשוב בכלל, או שפחות חשוב, ו-1929, אין צורך לומר, זה כולנו, אין אחד שלא יודע מה זה 1929, אפילו רוב האנשים יודעים לחבר את זה עם תרפת, שזה כמובן בעברית להגיד, או בלוח השנה העברית להגיד 29, מאורות תרפת, 135, יהודים שנרצחו וכן הלאה וכן הלאה. אז מה רוצה להגיד לנו הלל כהן? שעד לאותו רגע, אי אפשר לדבר על סכסוך לאומי בין שתי התנועות הלאומיות, כפי שאפשר וצריך לדבר מ-1929. אז עכשיו תראה מה אני אומר, אני מסתכל מהצד ואני אומר. רגע, אני רוצה להוסיף משהו. טוב. אני במחקר שלי, גם בעברית וגם בפרסום באנגלית, נתתי הגדרה שלי ללאומיות. וההגדרה שלי לאומיות מוותרת על לא מתייחסת לשפה ולתרבות, למרות ששפה ותרבות יש להם מקום, אבל יכול להיות ששפה ותרבות זה שני לאומים, ואפשר להראות את זה גם. אבל אני נתתי הגדרה שעל פי התיאוריה שפיתחתי של תורת הביטחון עקרון השרידות. מהי לאומיות? לאומיות עם בני אותה קבוצה, מוכנים לסכן את שרידותם למען השרידות של החבורה. אם הם מוכנים לסכן את שרידותם, זה תנאי הכרחי ללאומיות. ואז אם אתה לוקח את דיר יסין ואת מלחמת העצמאות בכלל, אז אפשר להגיד בגדול שהפלסטינים בכלל לא יותר מדי סיכנו את עצמם. לעומת זאת, נכון להיום, אם אתה לוקח את המלחמה הנוכחית בעזה, נכונותם להסתכן לא פחות ואולי יותר מנכונותם של היהודים בישראל או של הישראלים. אצל הישראלים פחות או יותר הם מתנהגים כאילו הם יטביעו את הפלסטינים בדמעות. לעומת זאת הפלסטינים לא בוכים, להפך, הם, אם אפשר לומר, קוראים קריאות קרב, הם מוכנים למות, והם אכן לא, הם לא באים בטענות לאף אחד שאנחנו הורגים אותם, וזה פחות או יותר סימן העיקר ללאומיות בעיניי.
אז שוב, אני קודם כל הקשבתי רוב קשב, ואני כהרגלי, מה אני עושה? אני אומר, אני שומע בן אדם חכם, שנותן הגדרה שנשמעת סבירה ומשכנעת, אז אני מנסה ליישם אותה על תקופות היסטוריות קדומות יותר, לא קדומות של אברהם אבינו, קדומות אני מתכוון בהקשר שאנחנו מדברים עליו עכשיו, כלומר 100, 120, 150 השנים האחרונות, אז אני אגיד לך מין דבר כזה, כשהערבים ב-1920, שים לב, אני לא קורא להם פלסטינים כדי, כי עוד לא נכנסתי כרגע, עוד לא נכנסתי, עד עכשיו אני עוסק, אנחנו עושים סוג של, כמו בכדורגל, הדקות של הגישוש, כן? עוד לא התחלנו את המשחק ממש, למרות שאנחנו כבר בדקה ה-20, וזה רבע מהמשחק, אבל לא נורא, אני מקווה שהמאזינים בינתיים רובים איזשהו, או חווים איזשהו, או לפחות מגלים עניין, ואם לא, אני מתנצל, בכל אופן, אני אחזור למה שרציתי להגיד, אם ב-1920, מספר, היחס בין הערבים ליהודים הוא בערך 1 ל-8 או 1 ל-9, תלוי איך סופרים את זה. אין שום סיבה שהפלסטינים, הערבים שחיים בארץ ישראל, הערבים של פלסטינה, או נקרא להם פלסטינים, זה ממש לא משנה, יצאו במאורם בשביל להתאבד ולמות ולהרג ולשפוך דם, מכיוון שברור להם, קל וחומר, כששנות ה-20 זה תקופה לא מאוד מוצלחת להתיישבות הציונית, יש שנה, נדמה לי 1927, שיש יותר יורדים מאשר עולים, וזעקות השבר של התנועה, של מנהיגי התנועה הציונית על משבר הציונות, הם נשמעים בכל שפה מעל גבי כל במה, לכן הערבי לא צריך להקריב את דמו בשביל לראות שהמטרה שלו, שהיא לבטל את הסיכוי שהארץ הזאת תישלט, אפילו בחלקה על ידי ישות לאומית יהודית, הוא לא צריך להתאבד על זה. עכשיו, מהבחינה הזאת אני קופץ קדימה ל-2023, ואני אומר את הדבר הבא, פה אני עוד פעם לוקח ציטוט מפי פרופסור אשר ססר מאוניברסיטת תל אביב, שאמר דבר מאוד מעניין, יש לו איזו סדרה יוצאת מהכלל של 11 הרצאות על תולדות המזרח התיכון, באמת מומלץ, הסדרה הזאת נדמה לי עלתה לאוויר לפני 4 שנים, בכל אופן הוא אומר שהמין דבר כזה מאוד מאוד מעניין, הוא אומר, ההצלחה של ישראל היא אנדרטה לכישלון הערבי. שים לב לעוצמה של המשפט הזה, הוא מסביר, ופה מבחינה הזאת המשפט של ססר מסביר היטב את מה שאתה אומר. כן? כשהפלסטינים שמונהגים על ידי חמאס, זה כדי להגיד שלא כל הפלסטינים מונהגים על ידי חמאס, אבל לצורך העניין, עכשיו נשים את הדגש על הגוף הדומיננטי אצל הפלסטינים היום, זה בלי שום ספק חמאס, כשהם רואים שישראל עולה כפורחת, לכן הדבר היחידי שהם יכולים לעשות כדי להיאבק על השרידות שלהם זה להרוג ולהיהרג. ומה שאתה אמרת לגבי השמחה, אתה אומר דבר נכון, לא מזמן קראתי על איזה אירוע, על איזה תחקיר שעשה, אני לא זוכר, עיתונאי ישראלי, אני מתנצל ששכחתי את שמו, בשנת 2012 הוא ליווה איזה אימא פלסטינית שאחד מהילדים שלה סבל מחלה נוראית, וכמובן איפה הם באו לקבל טיפול רפואי, אם לא אצל היהודים הרחמנים, והיהודים הרחמנים, נדמה לי בבית חולים שיבא, אבל זה כך משנה, מצילים את הילד, שיש לו איזה סיבוך גנטי או סיבוך, לא זוכר מה, לא משנה הפרטים, אבל הם מצילים אותו. ואז העיתונאי נדהם לשמוע מהאימא, שהיא אומרת, אני כל כך שמחה שהצלתם את חיי בני, מכיוון שעכשיו יש סיכוי שהוא יגדל והוא יהיה שהיד. כלומר, זה התודה של האימא הפלסטינית. לא, זה שום דבר. אנחנו הצלנו את סינואר, עשינו לו ניתוח מוח. יפה. אז הנה, יש לנו... מי שעשה לנו את הטבע. יפה. ואנחנו עדיין, אתה יודע שאני שמעתי לא בזמן, שעדיין יש ישראלים זווי לב, שממשיכים להסיע פלסטינים מומללים מהמחסום שם באזור ג'נין, לבית חולים רמב״ם, כדי שחלילה לא יצטרכו להיסחף באימונית. לא מזמן שאלת שהייתי בביקרתי לפני שנתיים בערך בגבול בעזה, אז אמר לנו שם האיש המעבר, קרם שלום, או אחד מהם אמר שמונית מעזה לשיבה זה 500 שקל, כיוון אחד. אז יש ישראלים טובי לב, אני מניח שחלקם גרו ביישובי מערב הנגב, שסמכו להסיע את הפלסטינים. אז זה, אפשר להסתכל על זה בציניות, ופה אני רוצה להסתכל על זה הפוך. אני רוצה לשאול אותך, בתור יהודי, אורי מילשטיין, בהנחה שאתה עדיין יש, אתה מזדהה כציוני, עם כל הביקורת שיש לך על, על, על בוני המדינה, ועל האנשים שבנו פה את הצבא, ועל קוצר הרעות של אנשים שלא מבינים מה זה תורת הביטחון, ומה זה שרידות וכן הלאה,
עדיין יש לך איזשהו רגש ציוני, אני משוכנע בזה, אני סליחה שאני אומר את זה בצורה כל כך מסורבלת, וזה נשמע כמו ציניות, אני ממש לא צינית. אני רוצה להגיד את הדבר הבא, שבאמת אחד מההבדלים, כשאני מדבר על ססר, שהוא אומר שההצלחה של ישראל היא אנדרטה לכישלון הערבי, הרי מה שורש ההצלחה של ישראל? זה ליצור לאומיות שיש בה יותר מאשר הנכונות להרוג ולהרג, אלא נכונות לבנות אומה. וכשאני מסתכל על הלאומיות הפלסטינית, ופה אני רוצה ממש להיכנס לשורש העניין, אז אני אומר את מה שאתה מכיר אותו גם כן, בחור שאתה מדי פעם מראיין אותו, גם כן אני מאוד מאוד מעריך אותו, יאיר קליינבאום, שהוא אומר, הוא כתב לא מזמן, פרסם מאמר קצר וחשוב ביותר, שהוא בו מסביר בצורה ברורה לחלוטין, שהלאומיות הפלסטינית היא פשוט נגטיב, היא פשוט בנויה על השלילה, של הלאומיות היהודית, הלאומיות הציונית. ואחד מהמסמכים החשובים, פה אני עוד פעם קופץ קדימה, כי זה הרגלי לקפוץ בזמן, ליצור פה איזושהי, נקרא לזה, קורי הקביש של אורשת, כן? של, של, של מושגים או של אנקדוטות שמייצרות את התזה, כשערפאת מקריא ב-15 בנובמבר 1988 את הצהרת העצמאות של הפלסטינים, צריך להזכיר, 3 חודשים קודם חוסיין שנבהל מהאינטיפאדה, מהצלחת האינטיפאדה הפלסטינית ומכישלון של, של ישראל לדכא את האינטיפאדה, אז הוא אמר לעצמו, גוואלד, עוד מעט האינטיפאדה תתחיל אצלי בחצר, ואז הוא מכריז, נדמה לי באוגוסט או ביולי 1988, שהוא מנתק את הקשרים בינו לבין האגדה המערבית, ואז נוצרת פה זה לקונה משפטית שבמסגרתה, הועיל ואינף ריבון בשטח, יכול להיווצר מצב שישראל פתאום תכריז על ריבונות, ואז ממהר ערפאת ומכריז על עצמאות מדינת פלסטין, ומקריא את מגילת העצמאות שכותב אותה, לא פחות ולא יותר ממחמוד דרוויש, אוקיי? אותו משורר מהולל ששר החינוך, יוסי שריד, הקפיד להכניס לתוכנית הלימודים, למרות שמחמוד דרוויש הוא אחד מהאנטישמים הארסים ביותר שפעלו במסגרת. עכשיו, שאתה קורא את הטקסט, של, של, שכתב מחמוד דרוויש ושמקריא יאסר ערפאת ב-15 בנובמבר 1988, אתה מבין היטב את התזה של יאיר קליינבאום. יש שם פשוט העתקה סגנונית של מגילת העצמאות שמקריא בן גוריון. עם ההבדל הקטן שמגילת העצמאות של ישראל קוראת למושיטה יד לשלום ומדברת על בנייה ומדברת על שיתוף פעולה ומדברת על מגילת הזכויות, מגילת האום וכן הלאה וכן הלאה. כן, כל מה שאנחנו מכירים ואני לפחות מאוד מאוד גאה בטקסט הזה עם כל המגבלות שלו. אז הנה יש לנו את הסיפור הפלסטיני. אני אומר את כל הייתי יכול להתחיל משם ולהגיד, הנה אורי ערב טוב, אנחנו מתחילים עכשיו את פגישתנו השנייה. אומר לך שעם כל הוויכוח על מקורותיה של הלאומיות הפלסטינית, בין אם היא התחילה ב-35, ב-48, ב-2023 או בתקופה של מוחמד, זה לא כך משנה, הלאומיות הפלסטינית, אם צריך להגדיר אותה במשפט אחד, היא פשוט ניגודה המוחלט של הלאומיות היהודית. היא לא הייתה קיימת אילולא הייתה ציונות. היא היפוכה של הציונות בשני מובנים. גם במובן הזה שכל מסעת נפשה של הלאומיות הפלסטינית זה למגר את הלאומיות הציונית בצורה כזאת או אחרת, ודבר שני, הועיל והלאומיות היהודית, הציונית, היא כל כולה, אנו באנו ארצה לבנות ולהיבנות בה, לבנות ולהיבנות, ואנחנו קודם בונים ובמקביל מחזיקים את הרובה, זה דבר שאתה מותח עליו ביקורת וזה בסדר, אבל צריך לזכור מאיפה זה בא, אנשים פה באו לבנות חיים, לא בשביל לריב או להילחם באף אחד, אוקיי? אז מהבחינה הזאת, שוב פעם, הלאומיות הפלסטינית מתגלה כאנטיתזה, כניגוד, כנגטיב מוחלט של התנועה הציונית, אין בה שום אלמנט של בנייה, אלא אם בנייה פירושה שימוש בבטון ובטכנולוגיה ובהמון ידע הנדסי ובהמון תחכום ובהמון רעיונות יצירתיים, כמו הפיכתם, כמו שדן שפטן נוהג לומר, הפיכתם של קונדומים לכלי להצתת שדות. במובן הזה כמובן הפלסטינים הם גם כן עם בנאי, כן, הם עם יוצר, אבל היצירה שלהם יצירה שכל כולה נועדה להרוס את הבנייה היהודית. עכשיו, זה במשפט אחד, יצא לי קצת יותר ארוך, אבל אני חוזר ואומר מילה אחת, זה נגטיב, אני חוזר על הדימוי של שסר,
כן, ההצלחה של ישראל היא אנדרטה לכישלון הערבי, והכישלון הערבי החמור ביותר, וזה ככה כותרת המשנה של הספר שלי, זה הכישלון של המאמץ הערבי לבטל או למנוע את הקמתה של הקמתו של הבית הלאומי, כן? אז הנה יש לנו בתמצית של הסיפור. עכשיו מתחיל הוויכוח בין היסטוריונים, איפה זה בדיוק מתחיל ומה השורשים של זה. וכאן, איך אומרים, הדרכים פתוחות, וכמו שנתן דימוי מאוד יפה, היסטוריון חגי ארליך, אתה יושב במסעית, אני לא יודע אם אתה זוכר, אתה בוודאי, אתה יותר מבוגר ממני, אני עוד זוכר את הטיולים השנתיים שעשינו במסעית, שאתה יושב מאחורה, ורק הנהג וזה שיושב לידו, בדרך כלל החובש, רואים את הדרך קדימה, ומי שיושב אחורה במסעית, רואה רק אחורה, הוא לא רואה קדימה, הוא לא יכול לראות, בקושי לראות הצידה. ואז חגי ארליך נותן דימוי. אבל הוא רואה, אם אתה, אני כן זוכר, אתה בטח שאתה זוכר. כן, אני זוכר. כן, כן, כן. מה שאני רואה בעיקר זה, אני לא רואה, אלא מרגיש את הבחורה שיושבת על ידי. כן, אז אפשר עוד להוסיף כמה דברים, אבל אנחנו בעידן שאסור להזכיר אפילו את הדברים האלו, כי ישר אנחנו נחשדים במי יודע מה, עבריינות מהסוג הגרוע ביותר. תאמין לי, אני יודע על מה אני מדבר, חוויתי את זה על בשרי. בכל אופן, חגי ארליך נותן את הדימוי הזה שאתה נוסע במסעית בשבילי המזרח התיכון, הדבר הכי טוב שאתה יכול לראות פחות או יותר, כי יש הרבה מאוד אבק וקפיצות, זה את העבר שנפרס לפניך. ואז, איך אומרים, תבחר, איך אומרים, ניתה ספר ונראה. אז יש אנשים שמתחילים עם מוחמד, את הסיפור הפלסטיני, למרות שאין פלסטינים, אבל אם לוקחים את הפלסטינים, אומרים רובם סונים, ולכן מוסלמים, ולכן, אז צריך להתחיל משם, כן? ואז אפשר להתחיל לא, הם מתחילים מהפלישתים של, או, זהו. של, של ספר שמואל, אני יודע. נכון, לא, יותר מזה, אני אתן לך את הגרסה. אולי של ספר יהושע בכלל. לא, לא, זה עוד לפני זה, הנה, טוב שאתה מזכיר לי, כי אחרת הייתי שוכח את זה. כי אברהם הרי בא לארץ כנען, וארץ כנען הייתה של הפלישתים. נכון, אז הנה, תרשום, אני רואה שאתה יושב ורושם, תרשום, כדי שבמבחן לא תפספס את הנקודה הזאת. תקשיב טוב מה אומר, מה אמר לטלוויזיה, היה יהודי שהלך לעולמו בשם צפרי רונן, נדמה לי, מעין חרוד מאוחד. הוא עשה סרט שנקרא נקמת אדריאנוס, או סליחה, כללת אדריאנוס. אני לא יודע למה הוא בחר, זאת אומרת, ברור למה הוא בחר את השם של הסרט, שם לא מוצלח, הוא מתכוון להחלטה של אדריאנוס לקרוא לארץ הזאת פלסטינה, בגלל המרד בר כוכבה, וכן הלאה. ובסרט הזה הוא פשוט מפגיש בצורה, הסרט ערוך באופן בלתי רגיל, מי שיבקש ממני נשלח לו את התמליל, הסרט כבר לא נמצא ביוטיוב, כי הוא היה שייך לתאגיד שהלך לעולמו, אבל התמליל של הסרט, של הסרט הדוקומנטרי הזה, בערך 15 עמודים, הצלחתי לרתום את הסטודנטים שלי עוד פעם, כשנתנו לי ללמד, אז הם ישבו, וכמובן אני פיקחתי עליהם, ועשינו תמליל של כל הטקסטים, והם מופיעים שם טובי הפרופסורים, וטובי המומחים, וכל אחד שם מסביר את הדברים על פי איזשהו קצב כרונולוגי, מופיעים שם באמת הגדולים ביותר, לא נזכיר שמות כדי לא להעליב אף אחד, כי אני בטח לא זוכר את כולם. אבל, ופה אני מגיע לפואנטה, בין השאר, מראיין צפרי רונן את המופתי הנוכחי של ירושלים. לא הוא על הרחמו, אלא המופתי הנוכחי, והוא אומר לו, בלי למצמץ, העם הפלסטיני קיים 9,000 שנה. ככה הוא אומר, העם הפלסטיני קיים 9,000 שנה. הוא קדום לערבים, והוא קדום לאסלאם, והוא קדום להכל, כן? ודאי קדום לציונים. אני תמיד הייתי מתבדח על העניין הזה של המיתוסים, אפרופו מיתוסים מכוננים, כן? הייתי מתבדח כששמעתי לפני כמה שנים את השר לענייני פלסטינים, סליחה, השר לענייני פליטים ברשות הפלסטינית, אני לא זוכר שמות, אני מתנצל, בכל אופן הוא אמר שיש 7 מיליון פליטים פלסטינים. ואחר כך שמעתי את המופתי, אני שהזכרתי לפני רגע, שמסביר שהעם הפלסטיני קיים 9,000 שנה. אז אמרתי, הנה, יש פה משהו כמו בטניס, יש פה שובר שוויון. רגע, אבל במקביל, ישנו כן. צבי מסיני, השם צבי מסיני, אומר לך משהו? לא, אני מתנצל. מראשוני ההייטק בישראל, שעזב כן. את הכל,
וחוקר את המוצא של הפלסטינים, כן. ולפי ממצאיו, אני לא אחראי לזה, רובם יהודים שהתאסלמו. נו לא בסדר, אבל מהדור הראשון, מלפני איקס דורות. כן, זה יש התזה. קצת כאלה שבאו ממצרים, יש קצת שבאו מסוריה, כן. הרוב יהודים שהתאסלמו. כן, אבל אתה פה כבר נכנס לתוך המסלול המדעי, כן, שאפשר להתייחס אליו ברצינות גדולה יותר או פחות, כולל האפשרות, כולל השאלה המתבקשת, איך אפשר בכלל לברר את הדברים האלו, ואז יגידו לי גנטיקה, אבל לא, אני עכשיו מתייחס למיתוסים. רק תן לי להשלים את החידוד, כי הייתי ב-CO. כן, אז במערכה הראשונה, בטניס, יש עכשיו ווימבלדון, אז במערכה הראשונה, הפלסטינים ניצחו את היהודים, 9,000-3,000, כי אצל היהודים זה 3,000 שנה, העם היהודי קיים, והנה אנחנו הפלסטינים 9,000. במערכה השנייה, אצל היהודים יש 6 מיליון. אבל למה 3,000? אברהם אבינו זה 4,000. אז כך 4,000, 9,000 זה כל מקרה יותר מ-4,000, אין בעיה. אורי, כך גם 5,000. הרעיון הוא שאנחנו יותר, זה חלק, הרי אמרנו שהלאומיות הפלסטינית היא נגטיב של הלאומיות היהודית. אז אם הלאומיות היהודית אומרת, אנחנו 4,000 שנה, הנה יביא המופתי, ימציא, כן, שהפלסטינים קיימים 9,000 שנה. ולגבי המסכנות, היהודים מסכנים בזכות 6 מיליון, ואצלם זה 7 מיליון. אז הנה ניצחנו בשובר שוויון 7-6. אז אני חוזר למסלול שנכנסתי אליו, אני עכשיו במסעית של חגי ארליך, ואנחנו צועדים קדימה בזמן, ואנחנו אומרים, יש אנשים שיתחילו אצל מוחמד, כן, עם כל המרכיבים, לא אצל מוחמד, לא שמוחמד הוא פלסטיני, לא זאת הנקודה, אלא ששורשי ההתנגדות של, של הערבים שחיו בארץ ישראל, זו צורה מאוד מסורבלת להגיד, בקיצור, שורשי ההתנגדות של הפלסטינים לציונות, שוב פעם, בהנחה שהלאומיות הפלסטינית מוגדרת כניגודה של הציונות, ובכן, השורשים האלו לא קרו סתם ככה, אלא יש להם מקדמות בתרבות המוסלמית שהיא תרבות לא סובלנית. היא לא סובלנית מהסיבה הפשוטה שהיא מונותאיסטית. כל מונותאיזם הוא לא סובלני ברמה הפילוסופית, כמובן שיש הבדל מה עושה, מה אתה עושה כשאתה לא סובלן במקרה אחד או במקרה אחר. אתה לא חייב לרצוח את מתנגדיך, ואתה יכול אפילו להתייחס אליהם בידידות, אבל עדיין הנחת היסוד של מונותאיזם זה שאם יש אלוהים אחד, אז יש רק תורה אחת. אז אם התורה שאני מחזיק בה כאמת היא אמת, אז לא יכול להיות שהתורה שמחזיק בה הנוצרי גם היא אמת, ולכן היא כמובן מוטעת, ולכן במובן הזה לא סובלני. עכשיו, אתה מוסיף על זה תקנות עומר, אותו מנהיג... רגע, מה, כן? מה אתה עוזב את מוחמד? הרי אוקיי. הוא השמיד שני שבטים יהודים נכון. בחיג'אז. זה הרבה יותר מזה. יותר מזה, יש את הוא יצר את התקדים של חודייבה, כן, חייבר, חייבר, זוכר, אני לא יודע ערבית לצערי, אבל יש את הדברים שהם שרים שם, ויודעי ערבית בצד שלנו, אלו שמקפידים להקשיב לאויב, להתייחס אליו ברצינות, ולא להגיד, זה סתם מילים, כן, אז חייבר, כן, וחודייבה, הסכם חודייבה, זה הסכם שיצר את אותו תקדים, שמאז כל מוסלמי, כל ערבי, מוסלמים בוודאי, אני לא יודע איך זה לגבי הנוצרים תקף, אבל ערבים הנוצרים אני מתכוון, בכל אופן, על פי העיקרון של האסלאם הקדום, כפי שנתן את התקדים, מוחמד, קודם כל הסכם, מה שאנחנו קוראים הסכם שלום, זה לא שלום, אצלם סלם, סלם זה לא שלום, סלם זה הסכם ביניים, הוא קבוע בזמן ל10 שנים, ועל פי ההתנהגות של מוחמד מול חודייבה, כן, מותר למוסלמי להפר את ההסכם הזה, אם הוא רואה שהוא מספיק חזק בשביל להפר אותו. לכן כל הסכם עם הערבים שהוא תחת המושג של סלם, שאנחנו מפרשים אותו באופן מילולי, כאילו שמדובר על שלום, במובן שאנחנו מבינים, שלום, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, גר גוי עם גוי, ולא וחיטטו חרבותם לבפוחיות, וכן הלאה וכן הלאה, וגר זאב עם כבש, אתה בוודאי מכיר את הבדיחה של הזאב ושל הכבש, שאלו את הכבש, מה דעתך על גר זאב עם כבש? הוא אמר, מצוין, בתנאי שהזאב יסכים, ואז שאלו את הזאב, מה דעתך? אז הוא אמר, מצוין, בתנאי שכל יום מביאים לי כבש חדש. אז זה פחות או יותר תפיסת השלום של סלם אצל הערבים המוסלמים. לעומת זאת יש את הסולח, מה שאנחנו קוראים סולחה,
שזה כמובן מצב של השלום כמו שאנחנו מבינים אותו, אבל לפי התפיסה של התיאולוגיה המוסלמית, וזה דבר שאפשר לקרוא אצל חווה לצרוס יפה, כבר לפני 60 שנה פרסמה איזה דברים, ברנרד לואיס כתב על זה, אני לא ממציא פה שום דבר, אני בסך הכל מה שנקרא השליח, אני מדווח דברים שכל ישראלי אמור לדעת, כל ישראלי, כולל מוסלמים, כולל נוצרים, כולל דרוזים, כולם היו אמורים לדעת את זה, זה יותר חשוב מהעיקרון שברמזור אדום עוצרים, עיקרון שלפחות במקום שבו אני חי, עוברים עליו לאור יום לפחות 10 פעמים, כי חוקים זה כמובן רק ההמלצה. ובכן, הרעיון הזה של האסלאם הקדום, אומר שסולחה תיתכן רק במצב שבו דאר אל חרב נעלם מן העולם. מה זה דאר אל חרב? זה ארץ המלחמה. יש דאר אל אסלאם, זה ארץ האסלאם. כלומר, באופן עקרוני, על פי התיאולוגיה המוסלמית, העקרונית, זה לא יכול להיות אחרת, כי זה מונותאיזם, באופן תיאורטי כולם אמורים להיות, לקבל את דעת השם כמים מלאה מכסים, זה כתוב גם בישעיהו, עם הבדל הקטן שהיהודים לא מדברים על מלחמת שמד ועל ג'יהד, ועל על זה שהחיים הם פיקדון בידי אלוהים, ולכן אתה צריך למסור את החיים, כלומר להרוג ולהתאבד וכן הלאה וכן הלאה. בכל אופן, סולחה, תהיה רק כאשר כל האנושות תהיה מוסלמית. עד אז לכל היותר יש סלאם או הודנה, שזה הסכמי ביניים לטווח קצר עד 10 שנים, שלא רק שמותר, אלא שחובה להפר אותם, במקרה שהמוסלם, המנהיג המוסלמי רואה שיש את התנאים, שנוצרו התנאים, כמו למשל צהל רדום, צהל החליט לא להכריע, רק להרתיע, הציבור הישראלי עסוק בענייני רפורמה משפטית, ולכן הוא מזהה מה שנקרא רגע של חולשה, או מה שנתפס כחולשה, אולי לא רק נתפס, באמת חולשה ישראלית, ואז הוא יצא למתקפה של השבעה באוקטובר. זאת הנחת היסוד. דרך אגב, אלי דקל, עוד שם שאתה בוודאי מכיר. מה זה בוודאי? נו, אז אני ניסיתי אותו 140 פעם. יפה. יחד אז... עם עוד כמה אנשים הוצאנו ספר שלם, ספר מחקרים על מלחמת יום הכיפורים. יפה, אבל אלי דקל בשנים האחרונות עסוק בלהזהיר את הישראלי מפני השעננות ביחס למצרים. בשנים האחרונות, מאז שאני זוכר. מאז, אוקיי. הרבה אז, יותר הנה, מזה. יפה, אז אתה רואה, הנה, הדברים מחלחלים אפילו לבן אדם כמוני שעסוק מפחות 4 ימים בשבוע, אני קורא ספרים, אבל כמה שאני אקרא מהר ואני קורא מהר, אני לא מצליח להגיע לכל ועל הדרך יש... בלי סוף הרצאות מעולות ביוטיוב. אז הנה, אתה רואה, הדברים לאט לאט מחלחלים. ואולי אם משהו שעשה לנו השבעה באוקטובר, אולי נתן לו איזה סתירת לחי. מה רצית לעשות... להגיד על אלי דקל אבל? על אלי דקל שהוא מזהיר בפני השעננות שיש בציבור הישראלי, כלפי מה שמכונה השלום עם מצרים. נכון. אין ישראלי שלא יודע שזה לא שלום אמת, במובן שדיברו עליו של החלפת תרבויות, החלפת קבוצות ספורט, במוזיקה, הוא קם פעם מכון מחקר אקדמי במצרים, וישר המצרים נסמסו אותו, הפרוטוקולים של זקני ציון נמכרים ברחובות קהיר יותר מאשר מוכרים שם חומוס, או אני לא יודע מה, כל דבר אחר, לא מזמן, לפני שנתיים או פחות, איזה שני אינטלקטואלים מצרים יצרו קשר עם עיתונאים מהארץ, לא פחות ולא יותר, זה אמור היה להיות תעודת כבוד, כן? מה שקרה בפועל זה שאותם אינטלקטואלים מצרים פשוט קיבלו שטיפה או ממש זרקו אותם מאיגוד העיתונאים. לכן לא צריך להגיד לישראלים שאין שלום אמת עם המצרים. אבל, ופה בא אבל הגדול. דבר אחד זה להבין שאין שלום ולהגיד שלום אמת, אני מתכוון, כמו בין בלגיה לגרמניה, או כמו בין ספרד לפורטוגל, או כל דוגמה אחרת. כן, ודבר אחר זה להבין שאם המצרים נאמנים לדברים שנאמרו על ידי אין ספור אינטלקטואלים מצרים בשנות ה-30 ובשנות ה-40 ובשנות ה-50 וכמובן בשנות ה-60 ובתקופה של נאצר ובטח בשנות ה-70, אבל גם אחרי שסדאת עשה את השלום וגם ועובדה שסדאת נרצח, דברים שהמשמעות שלהם מאוד פשוטה, שישראל היא נטע זר במזרח התיכון. ואם ישראל היא נטע זר במזרח התיכון, זה ממשיך את התזה של מוחמד לגבי היהודים, שהם נטע זר בתוך דאר אל-אסלאם. ולכן מה שמותר לעשות ליהודים בחודייבה,
כן? המותר לעשות לישראלים בסיני. ואלי דקל מדבר על, על מאגרי נפט. ואלי דקל מדבר על, על תמרונים שנעשים ועל הכנת כוחות. כשאתה שואל את עצמך נגד מי, מי בדיוק אותם, אותם אויבים שהמצרים מתכוננים כנגדם. עכשיו, זה לא אומר שמחר תהיה מלחמה, יכול להיות שלא תהיה אף פעם מלחמה, יכול להיות שבשיקולי האינטרסים הכוללים, האמריקאים, לא משנה, האיראנים, לא ייכנס פה לכל הסבך, אז אתה מראיין מספיק אנשים מוכשרים ממני בנושא הזה. אני רק אומר שהעיקרון הזה של ההודנה ושל הסלם, בתור איזשהו בלוף, שהוא לא בלוף, אלא הוא חלק מתיאולוגיה, מהתיאולוגיה המוסלמית, המקורית, זה דבר שצריך להזכיר אותו בכל הזדמנות. ולכן אני אומר, כשמדברים על הלאומיות הפלסטינית, אין שום ספק שדברים מהתיאולוגיה הזאת, רעיונות, עקרונות, ערכים, תפיסות עולם, איך שלא נקרא לזה, הם בהכרח נכנסו לתוך הלאומיות הפלסטינית מראשיתה, בוודאי בתקופה עד 1937, לפחות עד 1937, שזה השנים, נגיד מ-1920 עד 37, או 23, 24, או נגיד 29, לשיטתו של איל כהן, אלו השנים שהלאומיות הפלסטינית מנוהלת בעיקר על ידי המופתי המפורסם חאג' אמין אל-חוסייני, שאצלו הממד הדתי היה ממד מספר אחד, הוא אותו ממד שבאמצעותו ניסה לרתום את כל העולם המוסלמי לטובת העניין של ערביי ישראל כהתנגדות לציונות. אז הנה יש לנו פה... רגע, יש מנך שאלה. כן. ב-1905, כן. פלסטיני... בשם נג'יב אזורי, שאתה בטח שמעת את שמו, כן, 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 כן. פרסם ספר בצרפת, שברור שהיהודים יתרבו, והיהודים ינסו להקים מדינה, וזה יחסל אותנו, ואנחנו מעכשיו צריכים להתחיל במאבק למנוע את זה. זאת אומרת, פה ישנו כאילו מאבק, או לפחות מבשר של מלחמה לאומית. עד משמעית, יש פה עוד כמה תאריכים. קודם כל, אזורי אמר דבר מרתק עוד יותר. הוא אמר, לנגד עינינו, זה לא הציטוט, אבל, אז, אבל אני אומר את התוכן של הציטוט שלו באופן הבא. הוא אומר, לנגד עינינו מתעוררות שתי תנועות לאומיות שבהכרח יילחמו זו בזו, והמאבק ביניהם ישפיע על העולם כולו. זאת אומרת, מבחינה הזאת, זאת ממש נבואה דרמטית, שאוהבים... אוהבים בצדק לצטט אותה, וכמובן נשאלת השאלה, יש בסוציולוגיה, הסוציולוגיה ההיסטורית או היסטוריה סוציולוגית, בוודאי שקשורה לעניינים פוליטיים, תמיד מעלה את השאלה, מה שנקרא שאלת ההתקבלות. אוקיי, אז איזה מוישה זוכמיר אמר משהו, אז מה אמרו, מה אמרו שאר היהודים בקהילה? אז הנמשל פה, כן? אז איזה אזורי אחד כתב משהו בצרפת, מי בכלל הקשיב לו? בזמן אמיתי אני מתכוון, ב-1905. ובכן, זאת שאלה פתוחה, שקשה מאוד לתת עליה תשובה, ואני, מבחינה הזאת שאני חוזר לפחות, למומחיות... לפחות חאג' אמין הקשיב לו. תראה, חאג' אמין, גם הוא חיכה לפחות נגיד 20 שנה, ואז אתה אומר, רגע, אז מה המשמעות של אזורי, כשאתה דוחף את, את ההתחלה של הדברים ל-1905? אני... כבר אחזור על מה שאמרתי, לי, אני אגיד את זה בצורה אחרת, לי אין שום עניין לקבוע מסמרות. אין לי שום כוונה בסוף הפרק הזה להגיד, והנה, נוכחנו לדעת שהלאומיות הפלסטינית התחילה ב-9 באפריל ברבע לשמונה בבוקר, זה לא מעניין. מה שמעניין, מה שלדעתי מעניין, סליחה, מה אני יודע מה מעניין, כל אחד מתעניין מה שהוא רוצה, הכל בסדר. מה שרציתי להגיד זה את הדבר הבא. לי נראה יותר חשוב, יותר מעניין לראות את, את, את מערכת המרכיבים שמשפיעה על הלאומיות הפלסטינית, מכיוון שכשאנשים אומרים, לאומיות זה אדמה ושפה, נקודה, אז הסכסוך זה על אדמה, כי שפה, ברור שהערבים לא ידברו עברית, והעברית, העברים, הישראלים לא ידברו, היהודים לא ידברו ערבית, זאת אומרת, חוץ ממי שמדבר שתי השפות. אז לכן זה אדמה, אבל מי שלא לוקח בחשבון את המרכיבים האחרים, אז אומר גוואלד. אז סליחה, הוא חי בטעות, אז אתה אומר עליו גוואלד. אותו דבר לגבי מרכיב, מי שיש היום נטייה, בעשר שנים האחרונות אני מזהה, כשאני ניגש לכל מיני ציבורים, אני מזהה נטייה, במיוחד בימין המתנחלי, ציבור שאני מאוד מאוד מכבד, יש נטייה לצבוע את הסכסוך במונחים דתיים. גם מנקודת מבט של אלו שהם פסימיים לחלוטין לגבי הסכסוך,
ואומרים שככל שאנחנו נהיה רכים יותר, ככה יקו בנו יותר, ושהדרך היחידה להתמודד עם הלאומית הפלסטינית זה להקות אותה מכות קשות מכל בחינה שהיא, כולל לקיחת אדמות. וגם הצד השני, כלומר ציונים, ימנים, מתנחלים, שמניחים שדווקא דרך השיח הדתי אפשר יהיה לגשת לדבר עם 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 המוז, עם עם הפלסטינים, שהם ברובם כמובן מוסלמים, ולעשות את מה שלהצליח איפה שחילונים מסוגו של מסוגם של רבין, או לא משנה מי, או נתניהו או אולמרט, לא חשוב מי, לא הצליחו לעשות. אני חושב שגם כן זה החד מימדיות הזאת, או חד פניות הזאת, חד ערכיות הזאת, בין אם זה אדמה, בין אם זה גבולות, בין אם זה התנחלויות, בין אם זה דת. לכן צריך לקחת את כל המרכיבים. מהבחינה הזאת, העדות של אזורי היא חשובה מעין כמותה, והעובדה שאפשר להניח בוודאות רבה ש-99.9% מהערבים ב-1905 לא שמעו את שימו של אזורי, בוודאי לא קרו את מה שאומר, זה לא משנה כי הוא זה. מכיוון שככה... יש לי עוד הערה. תשמע, כן. אני עובד עכשיו על פרויקט של 30 כרכים שנקרא בשדות הקרב של מלחמת העצמאות. 30. מזה פרסמתי 12. הכרך ה-13, אני כותב אותו עכשיו, הוא ייקרא ניסים בצפת. ניסים בצפת. עכשיו יצא ככה, כיוון שאני לא חייב לאף אחד שום דבר, אני לא עובד בשום מוסד, בשום מכון, בשום אוניברסיטה, אני עושה מה שאני רוצה, אני לא צריך לכתוב לפי איזה שיטה או משהו. אז אני אמרתי, אני אבדוק לפני שאני מגיע למלחמת העצמאות בצפת, שזה דבר מרתק מאוד, ויש שם דברים כל כך יוצאי דופן, שאתה יודע, דבר אחד שיוצא דופן זה מקריות, שני דברים יוצאי דופן זה אולי נס, מישהו יתערב בזה. עכשיו, יש שם המון דברים יוצא דופן, הרבה יותר מכל מקום אחר בארץ ישראל, דווקא בצפת. ואני לא אתן עכשיו את כל הסיפור, כי זה פרשה אחרת. אבל, בין היתר, כשאני בודק את תולדות צפת, שמע, כמעט כל 100 שנה, פעם או פעמיים, ערביי ארץ ישראל עשו טבח בצפת. זאת אומרת, מי שחושב שהטבח ב-1929 בחברון זה משהו מיוחד? לא. בצפת היה עוד טבח ועוד טבח. כל הזמן היו מעשי טבח, שגם זה צריך משהו למד אותנו, נקרא לזה, על התרבות של הפלסטינים או של ערבי ארץ ישראל. בין טבח לטבח הם חיו איתנו בשלום, או עם אנשי צפת בשלום. אבל היו המון מעשי טבח, וזה כשלעצמו גם כן איזושהי אינדיקציה. תראה, אבל רק בשביל הפרוטוקול אני אגיד שהטבח של 1834, שמתקיים בתקופה הקצרה ששולט פה איברהים פאשה, הבן של מוחמד עלי, זה שהלך לעזור לטורקים, סליחה, לעותמנים, במלחמה שלהם נגד היוונים ב-1825, מסלונגי, אם אני זוכר, אם אני אומר את זה נכון, ובכן, המיסים שהוא התחיל להטיל פה, הרי איברהים פאשה עשה פה דבר די מרשים, ופתאום היה כמה שנים פה של קצת יותר סדר וקצת יותר משמעת, במובן החיובי של המילה, מה שאפשר יותר סגסוג, והדבר הזה יצר, היה כרוך בהעלאת מיסים וביצירת סדר, ואז כנגד הסדרים שניסה לעשות איברהים פאשה, התקוממו בין השאר דרוזים, דווקא דרוזים, שהם לא אוהבים לשמוע את זה. יש לי כמה ידידים דרוזים מטבע הדברים, היום הם בעלי ברית, הכל טוב, הם קצת מתלוננים בטעות על נושא של חוק הלאום, כי הם לא מבינים מה זה חוק הלאום, למה הם לא מבינים? כי יש ישראלים שלא מבינים שמסבירים להם שזה פשיזם, כן? וצריך להגיד להם, אם זה פשיזם, גם גילת עצמאות, פשיזם, שזה בדיוק מה שהאשף אומר, ומה שהמופתי אומר, שזה גזענות. אבל עזוב, את הטיפשות, אנחנו לא נפתור את כל בעיות הטיפשות. בכל אופן, דרוזים הם אלו שאחראים לטבח בצפת ב-1834, ולפחות אחד מהדרוזים שדיברתי איתו, שהוא לפחות מכיר בזה, הוא אומר לי, תשמע, אבל אל תפוך את זה לעניין לאומני, זה היה עניין כלכלי, הם היו רעבים והם עשו פשיטות, כמו שעשו, שזה לא מוצדק, כמובן, זה לא יפה, נו, אבל זה מה שמאפיין את התקופה. אז אני לא הייתי ממהר, חשבתי שאתה דיברת, שאתה התחלת להגיד על הנס בצפת, חשבתי שאתה הולך להזכיר את אותו חידוד
של אותו רבי מצפת, שכמובן שכחתי את שמו. לא, החידוד שכאילו... כן, שמהפלמח, הפלמח הגיע, לא. כן, כן. אם אתה כבר עושה, ואם הצופים... רגע, אבל אתה מזיז אותי הצידה מהזה, אחר כך אתה תגיד שלא דיברתי לנושא. לא, אני אתן לך את הפלא הכי גדול. אוקיי. צבא הצלה עם נשיא סוריה החליטו בתשעה לחודש, החליטו שבעשירי למאי 1948, בשעה חמש בבוקר, הם יכבשו את הרוב היהודי בצפת, ואז חאג' אמין אל-חוסייני עם כל מיני אנשים יגיעו לצפת ויקימו שם ממשלה, את ממשלת מדינת פלסטין שהאום החליט שהיא תתקיים. והם באמת הגיעו לספסופה. מה קרה בלי שהיה לנו מידע על מה שעכשיו אני אומר לך? שבתשעה לחודש, בשעה פחות או יותר 9:30, אנחנו תקפנו את ה... איך זה נקרא שם, את הפתמה או את המבצר, יש שם בצפת איזה הר גבוה, את המצודה. כן, את המצודה, כן. ואחרי שכבשנו את המצודה, כשמי שכבש את המצודה זה אדם אחד בלבד, שהוא עם נון תת פיאט, בעצם ירה בעמדה, פגע בה, הערבים ברחו ממנה, ואחריהם כל ערביי צפת ברחו מצפת, שזה עצמו נס. אבל הנס העיקרי היה שכשחאג' אמין היה כמה קילומטרים כדי להקים את הממשלה שלו, בכלל לא היו ערבים יותר בצפת, וזה כשלעצמו איזשהו דבר, אפשר להגיד, דרמטי ביותר. הכל היה משתנה אם היו כובשים את הרוב היהודי הקטן, כי להם היו 12,000 תושבים, לנו רק 1,200, כן. והיו מקימים שם ממשלה, ובסך הכל 4 ימים לפני הכרזת העצמאות, הם היו מכריזים על העצמאות שלהם, ולא היו נותנים לנו לבטל את זה. טוב, תשמע, זה מה שנקרא, איך אומרים, אני אמתין בסבלנות. זה לא שמעת אף פעם בכל מקרה. לא שמעתי אף פעם את העניין הזה, אבל התופעה הזאת במלחמות של הכל בגלל מסמר קטן, כלומר המקריות, כן, של ערפל הקרב, עכשיו, אני אמרת לפני רגע שיש פעמיים מקריות, אתה, זה כבר לא מקריות, אבל אני מודה שאני בתור חילוני גמור, נטייה שלי לקבל את האפשרות של הסבר ניסי, במובן הקלאסי של המילה נס, הרי כל דבר אפשר להגיד, יש את הבדיחות על זה שתקוע בבית שמוצף, הוא שולח לו, באסירה להציל אותו ובמסוק, בסוף הוא מת והולך לאלוהים, אז אלוהים אומר לו, אני שהייתי אמנתי כל חיי, למה לא הצלת? הוא אומר, שלחתי לך אסירה, שלחתי לך מסוק, מה אתה עוד רוצה? כן, אז לא נס במובן של הדבר הארצי, אלא נס במובן של המובן הניסי, הנטייה שלי היא לא, זאת אומרת, לא לעשות שימוש אף פעם, אני מעדיף תמיד לומר, יש דברים שאין להם הסבר, אבל אני אחכה בקוצר רוח לקרוא את, את הסיפור הזה, מכיוון שאני, כמו שאמרתי, לא יודע הכל, רחוק מזה. אז רגע, בוא נמשיך, היינו אצל אזורי 1905, ואני אמרתי לך שעוד לפני אזורי, יש לפחות שני תאריכים של מסמכים ש... שני מסמכים שנושאים תאריכים אפילו יותר מוקדמים, ושגם בהם יש מן ה, איך נקרא לזה, מן הנבואה, כן, שהולכות וקמות כאן שתי תנועות לאומיות, זו כנגד זו, ואחת באה על חשבון השנייה, ולכן רצוי שהשנייה תעשה את הכל בשביל למנוע את הצלחתה של הראשונה. אחד זה מסמך מ-1891, זה מכתב שכותב איזה נכבד ירושלמי לשלטונות באיסטנבול, 1891, צריך לזכור, יש פה בסך הכל מה שאנחנו קוראים העלייה הראשונה, היא הכל דברים די בחיתולים, חדרה רק נוסדה שנה קודם, ואי אפשר להגיד עליה עדיין שסיפרו של הצלחה, והנה אותו נכבד ערבי ירושלמי מזהה, כן, את מה שיהושע פורט, גם אותו לא צריך להגיד לך מי זה, אתה מכיר אותו היטב. להגיד לי, הוא... נו, ברור. אז לא, אני אמרתי את זה רק בשביל לראות את התגובה שלך. יהושע פורט ואני פחות או יותר אותו דור,
באוניברסיטה העברית, ומכירים אחד את השני מהתואר הראשון והשני והשלישי. יפה, אז שיהושע פורת יכתוב ויפרסם את הדוקטורט שלו, אם אני זוכר טוב, זה הדוקטורט, העלייתה או תחילתה או ראשיתה של התנועה הלאומית הפלסטינית בשני כרכים, אז הוא מצביע שם על שלושה מרכיבים, נקרא להם חברתיים, בולטים, שמהווים איזושהי, איך נקרא לזה, סדין אדום בעיני הציבור הפלסטיני, או לפחות בעיני אנשים ששמים לב מה קורה סביבה, מן הסתם זה לא הפלח שעסוק ולגמור את החודש או לגמור את היום, אלא יותר נקרא לזה הנכבדים, אנשי העיר. שלושת הדברים הם כדלקמן, פורת מדבר. אחד זה רכישת אדמות באופן לא רציונלי, זאת אומרת מנקודת מבט של לקנות אדמה שיש לה ערך נמוך במחיר גבוה, במובן הזה זה לא רציונלי. במובן אחר זה רציונלי מאוד, אבל זה דבר ראשון שהערבים שמים לב, כי הרי עסקאות נדלן היו הרי לפני שהגיעה הציונות. זה דבר ראשון. דבר שני, זה שהערבים מזהים שהיהודים מתארגנים בסוגים של מסגרות שהן לא מסגרות מסורתיות קלאסיות, כמו למשל קהילת יוצאי פה, קהילת יוצאי שם, אתה יודע שהרי כספי החלוקה בירושלים, שבאיזשהו שלב התחילו לנהל אותם ועד המרכלים, שישב נדמה לי בהולנד, והוקם בתחילת המאה ה-19, בשביל לחסוך התקוטטויות בין היהודים בירושלים, אז זה פעלו לפי ארצות מוצא, בתי הונגרין, בתי פה, בתי שם, כל מיני זה. פתאום רואים הערבים, שחוץ מההתארגנויות האלו שמתארגנויות על פי עדה, ועל פי מוצא, ועל פי שפה, ועל פי סוג גפילטפי, שכבי סנשמע, פתאום מתחילים להתארגן יהודים על בסיס אחר לגמרי. ואז הדבר הזה מבחינתם אומר דרשני. ודבר שלישי, שהם שמים לב אליו, זה הנשים היהודיות, שהן חצופות, נקודת מבט מסורתית. זה נשים שנכנסות, באות ויוצאות במשרדים ממשלתיים, ותובעות תביעות ומגישות מסמכים ומנהלות עסקים. שלושת הדברים האלו, אומר יהושע פורת, כשלושה דברים שבסוציולוגיה, אם אפשר לקרוא לזה היהודית, שמושכים את תשומת ליבם של גורמים בחברה הערבית, והנה המכתב הזה מ-1891, הוא אפשר להגיד ביטוי מוקדם מאוד יחסית לרגישות הזאת, שמשהו שונה, היהודים הולכים על משהו שונה. הרי מה יקרה אחרי זה? הרי הרצל יפרסם את הספר מדינת היהודים ב-1896, תוך כמה חודשים הוא תורגם לשבע שפות, ותוך שנתיים שלוש כבר כולם מדברים עליו. אז ברור לחלוטין שבשלב הזה כבר ערבים שרוצים לדעת שיש ציונות, הם לא צריכים לחפש בחדרי חדרים כל מיני סימנים. והנה המסמך הנוסף שרציתי להזכיר, זה באמת מכתב שכותב נכבד ערבי, אני גם כן מתנצל בפעם המאה, אני תמיד אתנצל כי זה תמיד לא נעים לי לא לזכור שמות, בכל אופן כותב להרצל מכתב מאוד מאוד יפה, ואומר לו, אין דבר יותר מכובד מהתנועה הציונית, הרעיון שהעם היהודי יחזור ויחזור לגדולתו, לא זוכר איזה מילים הוא משתמש, יחזור לעצמו, כן, לא משנה בדיוק מה, הוא רעיון ראוי ונאצל או משהו כזה, אבל יש פה כבר ציבור שחי בארץ הזאת, הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, ואם אתם תתעקשו, הדבר הזה כמובן ידרוש, כמובן יוביל לאימות. דרך אגב, הרצל בעצמו מתייחס ביומן שלו, אני ספרתי שבע פעמים, הוא מתייחס לשאלה הערבית, וכהרגלו של הרצל, אני חייב לומר, אני די מחזיק ממנו, אז לכן אני אדבר עליו באופן חיובי מאוד, אז הוא מצליח באותם שבע פעמים לחסות את כל ההיבטים של הבעיה, כמובן בצורה מאוד מאוד שטחית, זה לא דומה בכלל, נגיד למאמר קיר הברזל של ז'בוטינסקי, או יותר מאוחר למאמרים של מנהיגים ציונים אחרים, או למהלכים של ויצמן, אז ברור שלא. אבל הוא מזהה שם קודם כל את הנטייה שאתה הזכרת לפני רגע, את הנטייה של האלימות, הוא אומר, השלטון רק יעשה סימן, והספסוף הערבי יצא ויתנפל, וצריך להיות מוכנים לזה. מצד שני, הוא אומר, אנחנו נבוא ונפתח את הארץ, כולם יהיו שמחים. ודבר שלישי שהוא אומר, אנחנו צריכים לעסוק להקים עיתון, לייסד עיתון בערבית, שיפנה לציבור הערבי, כדי להסביר להם מה אנחנו עושים. אז הנה יש לך פה גם את הקפדאו, גם את החשדאו, גם את ההנחה האופטימית שהכלכלה תסייע להקהות את עוצמת הסכסוך, וגם הצורך בהסברה. בכל אופן, הרצל מקבל את המכתב
1899, ואז אמרנו, תאריך הבא, אתה הזכרת, אזורי 1905, ואחר כך מסמך אחרון או ביטוי אחרון ברשימה הזאת של ביטויים מוקדמים למודעות ערבית פרו-פלסטינית, או לא פרו, סליחה, טרום או פרוטו-פלסטינית, זה מאמרים שהתפרסמו בעיתון קרמל ב-1911, עיתון שיצא בחיפה, היה עוד עיתון אחר שיצא ביפו, שכחתי את שמו. שני העיתונים האלו נוסדו בעקבות המהפכה של הטורקים הצעירים ב-1908, שהבטיחו לעשות מעין פדרציה, לעשות את האימפריה העותמנית בצורה של פדרציה, ואז בעצם להזמין נציגים של כל האזורים השונים באמצעות בחירות, ואז מה שמסתבר, זה עוד פעם יהושע פורט כותב על זה, כותבים על זה אחרים, שאותה הנהגה ערבית שמכינה את עצמה לקראת בחירות לשלוח נציג למג'לס או לפרלמנט שם באיסטנבול, הדבר היחידי שמשותף להם זה התנגדות למפעל הציוני. כלומר, מבחינה הזאת, שוב פעם, הם עושים פה איזושהי התרמה בטט, כן? דרום העמדה הפלסטינית הבסיסית, שהיא שורש ההתנגדות, שיש כבר תנועה לאומית ערבית פלסטינית משנות ה-20 או משנות ה-30, כן? לא משנה מתי אנחנו נתחיל, די ברור שהדבר המרכזי שעומד לנגד עיניהם מבחינה מעשית, שמסתכלים מה מבחינתם האיום האסטרטגי על מעמדם בארץ הזאת, זה בדיוק אותם שני דברים שמבחינת הציונות זה יהרג ובל יעבור. זאת אומרת, זה שני הדברים שבלעדיהם אין ציונות. אחד זה עלייה, והשני זה התיישבות. כל השאר, מדינה, הגנה, הסתדרות, עם עובד, התאחדות האזרחים, הפרדסים של פתח תקווה, תחנת הכוח של רוטנברג, אני יכול ללכת ועכשיו להמשיך את גניה, ומה שאתה רק רוצה, כל הדברים האלו כפופים לשני אינטרסי העל של הציונות, שבלעדיהם לא תיתכן ציונות, ובכל פעם שניגשו מנהיגים ציונים לנסות לשכך את ההתנגדות הערבית, ולנסות לרקח אותה, לנסות לעיין אותה, תמיד נתקלו בקיר הזה, תמיד מנהיגים ערבים, אני אתן דוגמה אחת שהיא דוגמה בעיניי פנטסטית, מעט אנשים יודעים עליה, מכיוון שהיא כבר הפכה להיות, איך שאומרים, באמהרית, אל תשמעתה, זה משהו כל כך ישן, כל כך תלוש, מסתבר שבסוף שנות ה-20 ותחילת שנות ה-30, היה מין רעיון כזה שגם דיברו עליו ערבים במפלגת האיסטיקלל, איסטיקלל זה עצמאות, והמפלגה הזאת דגלה בשני עקרונות על, אחד זה עצמאות, ככה זוכרים את המפלגה הזאת הסתכלה, אבל העיקרון השני היה אחדות, ליצור אחדות ערבית, פן ערביות, לא מהאוקיינוס עד למפרץ, לא צריך להגזים, אבל כן, באזור שהיום מקיף את המדינות, לבנון, סוריה, ירדן וישראל, כולל כמובן הגדה המערבית וכן הלאה. הרעיון הזה שהיה חביב מאוד על אבדאללה, דיבר על כך שתקום מדינה פדרטיבית בראשותו, בירתה תהיה כמובן בעמן, ובתוך הפדרציה הזאת יהודים יוכלו לפתח את האוטונומיה שלהם. עכשיו, בן גוריון ואחרים... רגע, אתה טועה, הבירתה תהיה ירושלים. לא. כמה שידוע לי, אבדאללה רצה. אתה יודע מה... בירתה תהיה ירושלים. סביר להניח שאתה צודק, ואני פה מתנצל מראש על טעות שהיא לחלוטין לא סביר שמדבר, לא, כי אתה יודע, אני צריך לדייק, הרי אנשים אומרים, רגע, אם הוא לא דייק פה, אולי הוא מרמה אותנו כל הזמן, אז לכן צריך להתנצל, כי לטעות מותר. בכל אופן, כשבן גוריון או אחרים שוקלים את הרעיון הזה ושוקלים אותו ברצינות בחיוב, אז הם אומרים, אנחנו אבל מתעקשים על כך או עומדים על כך, של האזור היהודי בתוך הפדרציה הזאת תמשיך עלייה יהודית חופשית ותמשיך התיישבות חופשית. אבדאללה אומר, על הדבר הזה נצטרך לדון. בהזדמנות אחרת הוא אומר להם, לא, אני דווקא רוצה שהיהודים יתפזרו ברחבי המדינה הערבית הגדולה, הפדרציה הגדולה הזאת, מכיוון שיהודים מביאים איתם סגזוג, מביאים איתם, טוב, לא צריך להגיד, אנחנו יודעים מה מביאים איתם היהודים, כן? הם רואים את זה לנגד עיניהם. לעומת זאת, כאילו מהכיוון ההפוך, נגיד שיהודה לייב מגנס, הפוסט או האנטי-ציוני, נגיד הוא היהודי האמריקאי, הוא האנטי-ציוני הראשון שהצליח להסתתר, להסתיר את האנטי-ציונות שלו תחת מעטה של ציונות.
זה דבר שהיום עושים די בקלות, שמדינת ישראל קיימת, אז מכיוון שאנחנו מדינה דמוקרטית ולכולם יש חופש ביטוי, אין שום בעיה להגיד, הואיל ואני ישראלי, אז בוודאי שאני ציוני, לכן מותר לי להביע עמדות אנטי-ציוניות, כולל עמדות חסלניות. כן, אותם ישראלים ממוצא יהודי שמדברים על חיסולה של ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, הם אנטי-ציונים, איך אומרים, pure and simple. מאגנס הוא הראשון שמצליח לרמות, כן? אנשים מתייחסים אליו עד היום כאל איזה ציוני דגול, כי הוא היה נשיא אוניברסיטה העברית. היהודי הזה היה בין מקימי ברית שלום, ואחרי שברית שלום התפרקה בשנות ה-30, הוא ממשיך להיות ברית שלומניק, ועד 48 הוא עסוק, הוא עושה את כל מה שביכולתו, בשביל לחבל במעמד של בן גוריון, ויצמן ואחרים, להכריז על מדינת ישראל, והוא הולך לעולמו שבור לב מכיוון בספטמבר 48 כי המדינה בסופו של דבר קמה, ועכשיו אני מגיע לפואנטה. במסגרת מהמצב לעשות שבת לעצמו, זאת אומרת לייצר מנהיגות, עוקפת מנהיגות, שזה דבר הכי חמור בעיני לפחות מי שכתב את מסכת שבת בתלמוד הבבלי, רבן גמליאל שפוסק אומר לי רב יהושע, אני גוזר עליך לבוא במקלך או בתרבלך ביום שבו חל על פי חשבונך יום כיפור, כי בלי סדר יש ברדק, ובכן מאגנס לא מתחשב בעניינים האלו, מכיוון שהוא מעל לעניינים קטנונים כמו סמכות, והוא מציע לערבים שתוקם מדינה יהודית, והוא מוותר על היסוד של עלייה והתיישבות, בדיוק מה שהם רוצים. כמובן שגם לזה הם מסרבים. זאת אומרת שהעלייה וההתיישבות הם מנקודת מבט של התנועה הציונית, לב המפעל, לב העשייה הציונית, והיפוכו של דבר, נקודת מבט של הלאומיות הערבית, עלייה והתיישבות הם בדיוק אותם דברים שהם ירתמו את כל כוחם, וכמובן את הפוליטיקה הבריטית, באמצעות אותו סעיף אומלל בכתב המנדט, שכתוב בו שהעלייה היהודית לארץ ישראל, במגמה להפוך את ארץ ישראל לבית הלאומי של העם היהודי, צריכה לעשות בהתאם לכושר הקליטה הכלכלי של הארץ, מבלי שהדבר פוגע בתושבים המקומיים, ואז קל מאוד לממשל הבריטי, שהוא מלכתחילה רובו אנטי-ציוני, מסיבות מובנות מאליהן, כל חשבון מתמטי גלובלי יעדיף את הערבים על פני היהודים, ובכן הבריטים משתמשים באותו סעיף אומלל, בשביל להקטין את העלייה לארץ ישראל, ומפה הסיפור של הסרטיפיקטים, ומפה הסיפור יותר מאוחר של העלייה הבלתי לגלית, ומפה כל פעם שיש עלייה גדולה מדי, יש את אותו גל של אלימות שדיברת עליו, שהוא לא קורה פעם במאה שנים, אלא הוא קורה בדחיפות הרבה יותר גדולה, 20, 21 ו-29 ו-36 עד 39, וכמובן אחרי זה, אחרי שתקום מדינת ישראל, זה כמובן כבר פרק נוסף. אבל אם לסכם את העמדה של הלאומיות הפלסטינית, הלאומיות הפלסטינית מראשיתה, משנות ה... ברגע שהיא כבר מופיעה כלאומיות פלסטינית, הנה פה תאריך נוסף שלא הזכרתי, ואם לא הייתי מזכיר אותו, לא הייתי ישן בשקט על משכבי, בלילה הזה הייתי אומר, איך שכחתי להזכיר את הוועידה השלישית של הערבים, שמתכנסת בדצמבר 1920, אם אני זוכר טוב ביפו, ממש שבועיים לפני הקמת ההסתדרות, זה כמובן צירוף מקרים, אבל מי שאוהב תאריכים וצירופי מקרים, אז הנה יש לו פה דבר מאוד נחמד. בדצמבר 1920 קמה ההסתדרות, ארגון שמייצג 4,484 פועלים, שמי שינהיג את ההסתדרות לימים יהיה זה שיכריז על מדינת ישראל, בן גוריון, ושבועיים קודם מתכנסת התנועה הלאומית הערבית, שעד לאותו רגע דיברה במונחים של סוריה הגדולה, כן, ועל פלסטין דיברו במונחים של סוריה הג'נוביה, כלומר סוריה הדרומית. הנה הם מתכנסים בארץ ישראל, כשכבר מבינים שנפל הפור, קם המנדט, ועכשיו הנקודת ייחוס הגיאוגרפית שלהם, מעבר למקדמות התרבותיות שלהם כערבים וכמוסלמים וכן הלאה, הנקודת ייחוס שלהם היא כמובן התנועה הלאומית שפועלת בפלסטין, על פי לשונם ארץ ישראל, על פי לשונם של הציונים, בשביל לבנות בית לאומי לעם היהודי. ואז כל העניין של המקדמות התרבותיות הוא אנרגיה בשביל לשים את הפוקוס, את חוד החנית, כנגד שני האינטרסים העליונים של התנועה הציונית, קרי עלייה והתיישבות. וכשמסתכלים על הספרים הלבנים,
של 1922, של 1930, והאיגרת מקדונלד מ-31, ואחר כך הספר הלבן הכי חשוב, כן, שזה הכי מפורסם, של 17 במאי 39, ולפני זה ועדת תוכנית החלוקה של פיל ב-37, ווודהד 38, כל הדברים האלו מסתובבים סביב הזנב של עלייה והתיישבות. הערה אחרונה ברשותך, כי הזמן רץ, ותמיד אמרו לי, תעשה הרצאות קצרות, אל תתיש את השומעים, מעל לשעה נדמה לי. הערה אחרונה, טענת הנישול, אחת השקרים הגדולים שחוזרים וחוזרים וחוזרים, עד כדי כך השקר הזה הפך לאמת, שיש אנשים בצד הציוני שאומרים, כן, הייתה נישול, אבל, ואז מצטטים ציטוט מפי, ציטוט אומלל של ויצמן, שאמר שהציונות היא אכן עוול לערבים, אבל העוול שהציונות עושה לערבים יותר קטן מהעוול שהיהודים סובלים ברחבי העולם וכמובן באירופה. אז מי שלוקח את המשפט הזה של ויצמן, שאני גם כן, אני מאוד, אחד, מאוד מעריך את ויצמן, כמו שאני מעריך את הרצל, דמות גדולה וכן הלאה, ואני יכול להבין את המוטיבציה שלו, איך אומרים, קצת לעגל פינות לגבי צדקת הדרך הציונית, כדי לא, אולי לא להופיע בציבור, איך נגיד את זה, כיהיר מדי, כן, אני, סליחה שאני עושה רגע אחד דיסגרסיה, אז ויצמן, כשמיד שמסתיימת מלחמת העולם הראשונה, הוא מתחיל לגייס כוחות לקראת השלבים הבאים, אז שהוא מדבר עם יהודים בבריטניה, הוא אומר להם, תראו, אנחנו רוצים תוך 30 שנה שיהיו 5 מיליון יהודים בארץ ישראל. וכשהוא מדבר עם ערבים, שבועיים קודם או שבועיים אחר כך, הוא אומר להם, חבר'ה, תרגעו, אנחנו בסך הכל רוצים בתוך, מי יודע, בדור הקרוב, 0.5 מיליון יהודים. אז, וכשהוא שואלים אותו בוורסאי, מה אתה רוצה? אז הוא אומר, אנחנו רוצים שארץ ישראל תהיה עברית, כשם שאנגליה היא אנגלית. כלומר, לאנגלים ולצרפתים ולאמריקאים הוא מדבר בלשון דיפלומטית, שזה בעצם זכות ההגדרה העצמית. ליהודים שהוא צריך מהם תמיכה, הוא מדבר במקסימליזם, 5 מיליון תוך 30 שנה. כשהוא מדבר עם הערבים, הוא אומר, תרגעו, זה רק 0.5 מיליון. בכל מקרה הוא יודע שזמן, נכון לעכשיו, ב-1919, 80,000 יהודים, ככה שהמרחק מ-80,000 ל-0.5 מיליון, הוא בהתחלה אותו מרחק כמו בין 80,000 ל-5 מיליון. לכן כשהוא מדבר על העוול והעוול, כן, אז אפשר להבין את זה כחלק מהעניין, כן, אנחנו מבינים ללבכם שאתם סובלים, ואז אנשים לוקחים את השטות הזאת, זו דעתי כמובן זה שטות, אין פה שום עוול, יש פה צדק מוחלט, מי שעושה את העוול זה הפלסטינים במחירה שלהם להפוך את העניין הזה לסכסוך דמים, שאין לו שום הצדקה רציונלית, יש לה הצדקה חסלנית, ולא יותר מזה. בכל אופן, אנשים לוקחים את הטענה הזאת של העוול, ואז הולכים לנישול ואומרים, כן, נכון, היה נישול, אבל מה לעשות, העוול שלנו וכן הלאה וכן הלאה. ובכן, מה מסתבר? הבריטים, פעמיים, ב-1924 וב-1931, ממנים את אותו מומחה, אנגלי בשם לואיס פרנץ', כן, שהציונים יודעים שהוא אנטי-ציוני ידוע, מוצהר, אבל מעריכים אותו מאוד כאיש מקצוע, עם ניסיון עצום, בעניינים שלשמם הוא נקרא, שזה דמוגרפיה והתיישבות ושטחים ומים וחקלאות וכל הדברים המעשיים שמעסיקים את החיים היומיומיים, והם מבקשים ממנו, הבריטים מבקשים ממנו פעמיים, פעם אחת זה ב-24, פעם שנייה ב-1931, לבדוק תלונות של ערבים על גבי נישול, האם התהליך של ההתיישבות הציונית, כן, חרג מהנאמר באותו סעיף במנדט, שאסור לפגוע בזכויות של ערבים, כלומר האם הערבים נושלו. ב-24 וגם ב-31, בשתי הזדמנויות בנפרד, סך הכל מוגשות 3,000 ומשהו תלונות לאותה רשות או ללואיס פרנץ' ולפקידים שלו, בודקים ומוצאים שבתוך, מתוך ה-3,000 יש בערך 600 שאפשר לראות בהם סוג של פגיעה בזכויות הכלכליות של אותם ערבים, שברוב המקרים קיבלו מראש פיצוי של 20 שנה של רווח של פעולה חקלאית, דבר שלא קיים בשום מקום לפני המצאה של המדינה המודרנית. חקלאי, אם הוא מצליח, הוא מצליח, הרבה פעמים הוא נכשל, כי יש בצורת, כי יש שריפות, כי יש מזיקים, כי יש גנבים וכן הלאה. הם מראש מקבלים 20 שנה
פיצוי ברבע, וגם נותנים להם אדמות אחרות, כולל אדמות מדינה, של פי כתב המנדט, האמורות היו לעמוד כולן לרשות הבית הלאומי, כמו המקרה המפורסם של אדמות בית שאן. ובכן, גם ב-24 וגם ב-31, ועדה בלתי תלויה של הבריטים, שהיא משוחדת לכיוון האנטי-ציוני, מוכיחה באופן חד משמעי, נישול לא היה. ולכן, כל הדבר הזה, כמובן, עורב בפרח, הוא חלק מתוך מסכת השקרים שמאפיין את המאבק הפלסטיני פחות או יותר מראשיתו. אני מציע שאנחנו נשאיר כמה דברים להמשך, נדבר בהמשך על שנות ה-30, שנות ה-40, ונתקדם קדימה על ציר הזמן. אז תודה רבה לך. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.